השלב הזה שהילדים מתחילים לדבר ולהבין, האמת שזה שלב שאני מאוד מפחדת ממנו. כי במהלך השבעה אני זוכרת שאמרתי לעצמי איזה מזל, במרכאות, כאילו איזה מזל יש לי, שרומי קטנה, היא בת 0.5 שנה, והיא לא באמת מבינה מה קורה מסביבה, כאילו מלא אנשים באים, הולכים, חוזרים, היא לא מבינה שאבא שלה מת. ואני מאוד מפחדת מהשלב שהילדים התחילו להבין שיש ילדים בגן שאבא שלהם לוקח אותם, ואין להם אבא שלוקח אותם. אבל אני אספר להם שאבא גיבור, ואבא אהב אותם ואוהב אותם, ואבא תמיד יהיה איתם, ואבא שומר מלמעלה ואמא שומרת מלמטה. קוראים לי שוש, אני בת 28, לא מזמן חגגתי. בעלי קוראים לו אבי חובלשווילי, הוא היה דרגת רב סרן, הוא היה קצין בקבע, סמג"ד קרקל. היינו ביחד 10 שנים, מגיל 16-17, עד אותה שבת נוראית. ההיכרות שלי ושל אבי הייתה סוג של מקרית, אני קוראת לזה, כי עבדנו ביחד באולם אירועים, היינו מלצרים. אני הייתי יותר ותיקה, הוא היה חדש. ביום הראשון שהוא הגיע, ראיתי אותו כזה מרחוק, כזה ילד ג'ינג'י חמוד, והרגשתי שכאילו משהו בתוכי אומר לי, לכי עליו, דברי איתו. ומאותו רגע לא נפרדנו לשנייה, כאילו ממש הקליק בינינו היה מאוד מהיר וראשוני. מה שאני הכי זוכרת זה שלפני שהאורחים היו מגיעים, אז היינו יושבים לאכול. והיה סלט חמוצים, ואני לא אוהבת חמוצים, אני אוהבת רק את הגזר. אז הוא היה לוקח צלחת, לוקח מצקת כזאת עם חורים, והיה דג לי את כל הגזרים. ואנשים בעולם לא היה להם גזר בסלט, כי שושי אכלה את כל הגזרים שהוא דג לי. אז זה היה נראה לי מובן מאליו כזה, שכאילו ברור, אתה בן זוג שלה, אתה תדוג לי את כל הגזרים. אבל זה לא מובן מאליו, ושום דבר לא מובן מאליו. התחתנו ב-2021, הייתה חתונה מהממת. אחרי שנה נכנסתי להיריון. נודע לנו רומי אור. את השם שלה אבי בחר. אני רציתי לקרוא לה אגם. שבועיים לפני שהוא נהרג, גילינו על ההיריון השני. איזה יום אחד, לפני שנכנסתי להיריון בכלל, הוא שלח לי הודעה, מה את אומרת על השם ככה וכך? כאילו כבר הביא שם לבן. ואמרתי לו, כאילו, מה, יש תכנונים? תגיד לי, אני לא בהיריון, אם אני בהיריון תגיד לי שאני אדע. מרגיש לי כאילו ממש הנשמה שלו הרגישה וידעה, החליט שזה בן והחליט שהוא כבר נותן לו שם. ובעזרת השם נקרא לו בשם שאבא שלו הביא לו. ב-7 באוקטובר, היום הכי נורא שחוויתי כל חיי. היינו בבית של חמותי באותה שבת. לא הצלחתי לישון בלילה, ממש כאילו ישנתי 5 דקות וקמתי, 5 דקות קמתי. והוא קם באמצע הלילה והוא ראה שאני לא רגועה, אז אמר לי, מה קרה? למה את לא ישנה? אז אמרתי לו, לא, הכל בסדר, תחזור לישון, אני ארדם איכשהו. הוא חזר לישון וככה אני כל הלילה זזה מפה, זזה לשם. ובשעה 6 בבוקר כבר אמרתי לעצמי, טוב, אני לא ישן, אז אני כבר אקום. 6:30 בבוקר הייתה אזעקה. הלכתי לכיוון החדר, ראיתי שהוא כבר התעורר, החזיק את הקטנה, הלכו ביחד לממ"ד. הוא כבר התחיל לקבל כל מיני הודעות בוואטסאפ על חדירות, נפילות, כאילו דברים מעורפלים כאלה, לא משהו ברור. הוא החליט שהוא עולה על מדים. אמרתי לו, חכה שנייה, רגע, לא התקשרו אליך, לא אמרו לך כלום, חכה רגע, איפה אתה הולך? באותה שבת תכננו לספר להורים שלו על ההיריון, כי זה היה ממש מוקדם, זה היה שבוע 8, אף אחד לא ידע על ההיריון. אז הוא אמר לי, לא, אני אחזור ונספר להם ביחד, חכי לי. הוא התקשר אליי ב8:45 בבוקר, הוא אמר לי שהוא כבר נתקל בחוליית מחבלים בצומת צעד. בדיעבד הבנתי שהוא הצליח לחסל אותם. הוא אמר לי, תקשיבי, זה משהו חריג שלא היה אף פעם, אבל יהיה בסדר. גם שמעתי מלא רעשים ברקע, אז אמרתי לעצמי, אני לא אחפור לו יותר מדי, אני לא אתחיל לשאול שאלות. אני אחכה שזה יירגע, ואני אדבר איתו אחר כך יותר מאוחר. ואז השיחה נותקה. אחרי שדיברנו, אחרי איזה
20 דקות, חצי שעה, משהו כזה, התחלתי להרגיש שהלב שלי דופק. שלחתי לו הודעה, באינסטינקט כזה, כאילו הכי ברגיל, שתשמור על עצמך, אני צריכה אותך. רומי עוד צריכה אותך, אפרוח צריך אותך. לקראת הערב יצאתי מהממד, אחרי שכל היום הייתי בממד עם הקטנה, ויצאתי למרפסת, ישבנו קצת במרפסת, ולא היה אנשים ברחוב, ממש אנשים בודדים, אנשים שהלכו לבית כנסת, ורכבים בודדים שעברו, וכאילו כל רכב שעבר, אני אומרת לעצמי, הנה עכשיו באים להודיע לי, הנה עכשיו באים לספר לי. כי כאילו בלב שלי הרגשתי שמשהו קרה, אבל המוח אומר לי, לא, הכל בסדר, תירגעי. ורכבים עוברים, ואף אחד לא בא, ואני אומרת לעצמי, טוב, הכל בסדר, תירגעי. ואז אמרתי לעצמי, כאילו הרגשתי שאני צריכה לספר להורים שלו על ההיריון, בלי לחכות לו. הלב שלי אומר לי לספר, המוח שלי אומר לא לספר, החלטתי כן לספר להם בסוף, בלי לחכות לו. וצמחנו, התרגשנו, הריון וזה, מבסוטים. ואני בתוך תוכי לא מצליחה להתרגש, כי אני יודעת שמשהו לא תקין קורה שם. לא הצלחתי לישון כל הלילה, ממש לא עצמתי עין בכלל. 4:30 לפנות בוקר, דפיקות בדלת, קמתי מהמיטה, הלכתי לסלון, חמותי כבר פתחה להם את הדלת, ושלושה קצינים עומדים בסלון. עוד לפני שהם בכלל אמרו את המשפט, אמרתי להם, מתי זה קרה? ואז הם אמרו לי, בואי תשבי, משהו כזה, לא זוכרת. אמרתי להם עוד פעם, מתי זה קרה? ואז הם אומרים לי, אברהם נהרג. וכאילו המחשבות הראשונות בראש, על הילדים, מן הסתם, על רומי, על ההיריון. אני זוכרת שבמהלך השבעה, הייתי ממש על הפנים, ירדתי איזה 5 קילו, רק בשבעה, ואמרתי לעצמי, זהו, הלך הילד, כאילו, העובר, אין מצב שהוא שורד דבר כזה. וממש קיללתי את עצמי, כאילו, אמרתי לעצמי, מה, תפוקה? זה מה שנשאר לך, את חייבת לשמור על זה. והסתכלתי על הבת שלי הסתכלה עליי, והתחלתי לבכות, ואז היא התחילה לחייך. וזה גרם לי לסוג של סוויץ' כזה במוח של את לא יכולה עכשיו להישבר. מותר לך להישבר, את לא יכולה להישבר. יש לך ילדה. מה זה ילדה? תינוקת. בת 0.5 שנה. יש לך עוד אחד בדרך. אסור לך. וזה גרם לי לקום קצת ולאכול ואולי קצת גם לחייך. שנשאר לי משהו, שלא נשארתי בלי כלום. שנשאר המשכיות לאהבי. אני חושבת שמאוד קשה להתחבר ולאהוב בן אדם שאתה לא מכיר אותו, למרות שזה אבא שלך. אז אני מקווה שאני אצליח לעשות עבודה טובה, ואני אצליח להנחיל להם את אבא. נגיד לרומי, אני מראה לה תמונות כל הזמן, ואני מצביעה לה, אני אומרת לה, זה אבא, ואבא אוהב אותך. וכל בוקר שאנחנו יוצאות לגן, אז יש לנו על המקרר מגנט של תמונה של אבא, ואני מראה לה, אני אומרת לה, זה אבא. נגיד בוקר טוב לאבא, יום טוב לאבא. הייתה איזה שבת אחת שהיינו אצל ההורים שלי, עשינו ארוחת שישי, קידוש, ופתאום רומי אומרת אבא. וכולם השתתקו, הסתכלו עליה, וכאילו זה היה מאוד כזה, כי זה בא משום מקום, כאילו אבא. אותי אישית זה מאוד ריגש ומאוד עשה לי טוב. היינו אמורים לנסוע לאילת. והוא כל כך התלהב, כי זה חופשה משפחתית ראשונה עם רומי. והוא הלך, קנה לה בגד ים, קנה לה מצופים, קנה לה כובע כזה של מיקי מאוס. ואני אומרת לו, כאילו, מה אתה קונה לה מצופים? בת 0.5 שנה, איזה מצופים בראש שלך? הוא אומר לי, לא, היא צריכה ללמוד לשחות מגיל מאוד קטן. כאילו באמת, הוא היה בן אדם מיוחד.
הוא יצא מהבית, הוא יצא עם חיוך. ואמרתי לו, מה אתה מחייך? מטומטם, קיללתי אותו. מה אתה מחייך? המשיך לחייך, לא אמר כלום. אז זה גם קצת מנחם אותי שהוא יצא עם חיוך מהבית. וזהו, ואני זוכרת אותו עם חיוך. אני עדיין אומרת תודה על הכל, על מה שהיה, על מה שיהיה, ואנחנו עדיין מנסים למצוא את דרכנו, אני ואלוהים נראה לי. יש בי כעס כלפיו, של למה לקחת לי אותו, מה עשיתי רע, שאתה לוקח לי את הבן אדם הכי אהוב שלי. זה ממש מרגיש לי כאילו מצד אחד אלוהים נתן לי מתנה, מצד שני לקח לי מתנה אחרת. כאילו אני קם בבוקר כי צריך לקום בבוקר, כי אני צריכה לקחת את הקטנה שלי לגן, כי אני צריכה להאכיל אותה, ואני אוכלת כי התינוק צריך לאכול. אז זה הדבר היחידי שנותן לי באמת כוח.